איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות המוחיות? איפה ישנם אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות המוחיות? קהל נכבד, בשם בית כנסת צעירי ישראל של צפון בבלי הילס וארגון מתחברים, אני רוצה להודות לכם על השתתפותכם בטקס לציון יום ה-30 לפטירתו של ראש ממשלת ישראל שעבר, מר אריק שרון, זיכרונו לברכה. Your father certainly had many great moments in his life, Gilad. Perhaps you can share with us what was his most difficult moment, and then, on the other hand, what was his proudest achievement? Talking about hard moments, I would say the battle in Latrun, where he was left alone in the battlefield, badly wounded. I'd say this was a very strong moment for him that taught him a lesson that he carried on, and then it became a rule to the whole Israeli army. We never leave our men behind. He understood the importance of the relationship between Israel and the US. It's not only based on mutual values, but also on mutual interests. And that's the reason he visited President Bush 13 times. It's unbelievable, 13 times. Gilad, your father had a very close friend, a close couple, here in Southern California, and they are Rafi and Rivka Nissel. They had a very strong relationship with my father, and I'm grateful that I had the opportunity to talk to Rafi and Rivka and all your wonderful community. I'm so excited about it. Thank you so much for that. בוקר טוב, גלעד. בוקר טוב, לא רפי. Thank you very much for honoring us with your gentle words about your father, the general, the prime minister, אריאל שרון, זיכרונו לברכה. כמה מילים לך אישית. אביך, שהיה מגדולי האומה, המצביע הגדול, מזמני בר כוכבא, המדעני הגדול, הבן אדם הגדול, שלצד בן גוריון אני לא מכיר אף אחד אחר שעשה כל כך רבות למען מדינת ישראל. ובכל זאת, היה לו את הזמן, את האהבה ואת אמונה בך ובעומרי, אחיך. הוא אמין בכל מה שעשיתם ותמך בכם. אני יודע שגם אתם הייתם בנים נמנים, 8 שנים, יום-יום, הייתם לצד מיטתו, יומם ולילה, בנים נמנים ומסורים. כמובן שאנחנו לא יכולים לעשות מה שאתם עשיתם, אבל בשמנו, בשם כולם, מאוד מודים לך, וכל הכבוד שאתה לנצח משפחה כזאת. אני עובר ניצב ליד האבן כביש אספלט שחור סלעים ורחסים ערב את יורד רוח ים נושבת אור כוכב ראשון מעבר בית מחסין בבלואד לנצח זכור נא את שמותינו שיירות פרצו בדרך אל העיר דרך מוטלים אתנו שלד הברזל שותק כמו ראי
Ladies and gentlemen, while we still have Gilad on the line, we're going to call on Chazan Nati Baram to sing Kelmale Rachamim. Kelmale Rachamim Shochen Bamromim Ametze Menucha Nechona על כנפי השכינה במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע לנשמת אריאל בן שמואל ראש ממשלת ישראל אלוף במילואים גיבור ומצבי שהלך לעולמו בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתו לכן בעל הרחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתו לכן בעל הרחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתו בגן עדן תהה מנוחתו אדוני ונחלתו וינו על משכבו